הנה. הנה עשיתי נקסט נקסט נקסט. מה עכשיו? זהו? כן, אז כן. מה אני אעשה עם המשימה הזאת של החלזונות? מי זאת מריה בכלל? אתה צריך לעשות את המשימה של הכוסית? כוסית. יאללה, צריכים להביא לו פתק. הנה, הבאתי לך את הפתק. איזה משימות דפוקות, איזה משימות דפוקות. מה אתה עושה פרצופים? מה אנחנו פה? מה עכשיו היא רוצה? מה היא רוצה? מה? מה באת? עצים. מאיפה אני אפליץ לעצים? למה יש פה עוד אנשים? שונא אותם. קאבום! קאבום! תנו לי עצים! לעוף מכאן כי זה משעמם. אני רמה עכשיו 6, כמעט 7. מה אני רוצה עכשיו? רד סנייל. רד סנייל. להרוג חלזונות. ודי עם החוזה שלך. יש שואף. מה זה יכול להיות? יש לו קופסה. מעניין. לעוף מכאן שמיים. יש, סיימנו את המשימה. כל הכבוד קבוצה. סטארקראפט יותר כיף. صباح النور صباح الخير صباح الخير صبيح بيت. מה הם רוצים עכשיו? חזירים? הוא נושא צ'יפגווי. לא. חייבתי להגיד. היה לי, אבל זה לא טוב. לא טוב, זה עשה לי משהו מאחורי האוזן. מה? הוא צריך להעיר את העלים. מה? למה להעיר את הערים? מה יש לך? שאלה כבר שאלה. לא אכפת לי. 3 הודעות. מה אכפת לי? מה אתה רוצה? חכי שנייה, אני פה באמצע טרייד. באמצע טרייד? איזה בן זונה! יופי, אני קוסם. בוא תעזור לי. 65 אני צריך בסטאר. אני רמה 13, נו. STR, וואו. אני רמה 13, אני מהיר. מה זה STR, אה? אתה יודע מה זה STR? לא אכפת לי. סטרנדס. זומה תלש. מישהי פה זרקה כסף. 940. רגע, זה... ברל, אני רמה 9. בוא תעזור לי. מה? יש משימה להרוג פה להרוג 30 משהו. ברל, בוא תעזור לי, נו. ברל, בוא תעזור לי להרוג 30 ירוקים. כי זה מה המשימה שהם רוצים ממנו. רם! 9. רם! זה יביא לי גם מאוד XP.
מה תפילו כל אוף דיוטי? מה? לא, 3. ברור! אתה לא עושה כל אוף-דיוטי. כל אוף דיוטי. בראל, איזה כל אוף דיוטי? מה שהכי טוב? הכי חדש זה בלק אופס. מודרן וורפר. 3. 3? כן, יצא. יש לי את זה בסטים. האמנות השם. הגיע לך. האיכות הכי טובה שיש. בראל, בוא תעזור לי כבר. זה הכי איכותי. נו. כן. אני סיימתי במודרן וורפר 2, יש את זה מותקן על המחשב. באמת? כן, בראל, זה משחק. בוא תעזור לי. זה ככה צחק. משחק. מה אתה רוצה בראל? בראל. אני לא רוצה רגע. באמת הטריידים. רגע, F2 זה לכבות, F1 זה להתחיל. בראל, נו כבר. בוא תעזור לי, אני צריך להרוג 30. שיט, משהו בן זונה, אני לא מתחיל. מה? זה משחק על גיבורי העל האלה. מכיר את זה? משחק קוראים לו? של גיבורי העל, לא יודע. לג'נדס. תגידו סופרמן כזה, תאמין, זה משחק רשת הכי כבד שראיתי בחיים שלי. נראה לי אני מכיר את זה. תחרות סופרמן. רגע, כן. בראל. בראל, בוא תעזור לי. אבל אני צריך להרוג 30 ואתה הורג את הכל מהר. תקשיב שנייה, אתה זוכר את המשחק הזה של הגיבורים, מה שאתה ואיתה סרטתם? 17 ג'יגה, נכון? כן, איך קוראים לו? יש כמה סוגים. בראל, פליז. מה אתה עושה רמי? דפוק זוז. בראל, עזרה. שנייה. טוב, אני יצאתי. שנייה אני בא. רם! אתה רמה 127, נו. זה בחר. שאיתה יבוא. כמה זמן השקעתי בחרא הזה? 3 שעות? ולא עליתי רמה? לא, 4 שעות. הוא סמק, 4 שעות אנחנו פה. על המחשב. טוב, ביי. כי אין לי כוח עכשיו במחשב עוד פעם.